חברים, חבר שלי קנה... קניתי מונסטר, ושמעו. הוא קנה מונסטר. אל תשתו את החרא הזה, זה בטעם של פנטה, שמו כאן שלוק של פנטה. טיפה פיפי ומוכן. טיפה פיפי, סוכר, מים, קפאין. מוכן. ככה, מוכן אחי. תסתכלו, זה השאריות, כמו פיפי נראה. כן, עכשיו תסתכלו איך אני בועט בזה. רגע, אפשר רגע לתת לזה ככה... בסדר, תן. אוקיי. לא גרם לזה כלום אני חושב, אבל... כן, טיפה. אל תשתו את החרא הזה, זה מסרטן. יאללה, תן את הביתה של החיים שלך, כי לא נשאר עוד הרבה זמן. ביתה של רוברטה קרלוס, יאללה, זוז טיפה. לא נשאר הרבה זמן. יאללה, הנה. ובואו נראה את הנזק, יואו. הלך לבית חולים. איכסה.